מה המצב חברים שלי? אז אנחנו היום הולכים לדבר על מה זה אשכרה Section 8 שכולם מדברים עליו. אנחנו הולכים להבין מה זה אומר Section 8. אנחנו הולכים להבין מה הפלוסים, מה המינוסים. אנחנו הולכים לעשות את זה בסרטון מאוד מאוד קצר. אני משתדל לעשות את זה באזור 5-6 דקות שיתנו בריף זריז מאוד על הדבר הזה ואיך אנחנו מגיעים לזה וכו' וכו'. אז בואו נתחיל. Section 8 זה בעצם תוכנית דיור שעוזרת לאנשים בעלי כל מיני קשיים ובעיות כלכליות להיכנס ובעצם לגור בסחירות בתוך ארצות הברית. אני מדבר על אנשים לצורך העניין שסוגרים את החודש עם משכורת של 1,500, 2,000, 2,500 דולר, כאשר יש להם 3-4 ילדים והם לא מצליחים לקלקל את עצמם, את החיים שלהם ואת החיים של הילדים שלהם. וארצות הברית עוזרת לאזרח הפשוט בעצם להיכנס ולגור בנכס, לא בהכרח בשכונות הכי טובות, אבל היא עוזרת לו להגיע למצב שהוא יכול לחיות באיזשהו כבוד ושתהיה לו קורת גג. מה זה אומר בעצם? זה אומר שאת השכר דירה מי שמשלם זה יכול להיות באופן מלא המדינה, וזה יכול להתחלק באיזשהו חלק מסוים עם הדייר. זאת אומרת שלצורך העניין אם השכר דירה של הדייר הוא 1,200 דולר, המדינה יכולה לשלם 800 והדייר יכול לשלם 400 דולר. באותה מידה 1,000 דולר ו-200 דולר, ויכול להיות גם סיטואציה שהמדינה עוזרת רק ב-400 דולר והדייר משלם את ה-800 האחרים. עכשיו מי שמטפל ב-Section 8 בכל מקום שאתם תעשו זה בעצם מדור Section 8 שנמצא תחת הקאונטי, זאת אומרת תחת המחוז או תחת העירייה או איך שלא תקראו לדבר הזה. זאת אומרת שיש איזשהו מדור מסוים שאחראי לכל מה שקשור לתחום השכירות. יש מקומות בארצות הברית ש-Section 8 מאוד מאוד חלש, יש מקומות בארצות הברית ש-Section 8 מאוד מאוד חזק. זה משתנה בין סטייט ובין קאונטי, ואתם צריכים להבין האם Section 8 זה בכלל משהו כדאי באזור שלכם. בדרך כלל שכירויות של Section 8 יותר גבוהות מהשכירויות המוצעות בשוק. מה זה אומר? אם עכשיו דייר שרואה את הנכס שלי מגיע ואין לו ואוצ'ר Section 8, יכול להיות שהוא יצטרך לשלם באזור 1,400 שכירות. עכשיו, Section 8 מנהלים איזושהי טבלה כזו מאוד מאוד ברורה של כמה כסף אנחנו מקבלים פר כמה חדרים יש לנו בנכס. זאת אומרת שאם לדייר הזה שהגיע לנו וראה את הנכס, יש ואוצ'ר של Section 8, יש מקומות מסוימים שבארצות הברית אנחנו נוכל לקבל באזור 1,700 דולר שכירות. זאת אומרת הרבה יותר ממחיר השוק, ואז הרווח שלנו יהיה יותר גדול. עכשיו, בואו נשים רגע את הדברים על השולחן. מה זה אומר דייר Section 8? זאת אומרת שיש בעצם שני סוגים של דיירים, או הרבה יותר, אבל בואו נדבר על הדייר הפשוט מול דייר Section 8. דייר Section 8 בעצם, בשביל לקבל את הוואוצ'ר ואת האישור מהמדינה שהיא באמת תעזור לו, הוא צריך לעבור כל מיני תנאים, בדיקות של המצב בבנק וכו'. אתם כבר עכשיו יכולים להבין שהדייר הזה יהיה דייר קצת פחות טוב ממה שכולכם מכירים כדיירים רגילים. דייר עם בעיות כלכליות, זה לא דייר שקל או כיף לקחת ממנו את הכסף כל חודש של השכירות החודשית, גם אם הוא משלם סכום מאוד מאוד קטן, כי זה בן אדם שבדרך כלל לא יודע להתנהל בצורה כלכלית, ולכן זה מאוד מאוד בעייתי. 2. אנחנו מדברים על פלוס מאוד מאוד גדול, שהכסף נכנס תמיד באופן קבוע. מה זאת אומרת נכנס תמיד באופן קבוע? המדינה בעצם דואגת לשלם כל חודש בצורה מאוד מאוד מסודרת, ואם היא משלמת את רוב השכירות, אז אנחנו יכולים להיות די רגועים. אבל במידה והדייר צריך לשלם לנו חלק מהשכירות, אנחנו צריכים להיות קצת יותר מודאגים מהסיבה שיהיה לנו קשה לגבות את דמי השכירות או תשלום השכירות מהדייר. עכשיו, הרבה משקיעים מאוד מאוד אוהבים לדבר על Section 8 כהדבר שלהם ומה שצריך לעשות כל אחד. לא חברים, צריך לדעת להתנהל עם Section 8. Section 8 עובד בעיקר בשכונות שהן שכונות קשות יום. זה שכונות בעייתיות בדרך כלל, שכונות שבוא נגיד רמת הפשיעה היא די גבוהה ורמת האוכלוסייה מבחינת כלכלה היא די חלשה. ואנחנו צריכים לדעת להתנהל עם הדברים האלו ועם הנכסים האלו. עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה, בדרך כלל בשכונות כמו שכונות שמקובל לעשות בהן Section 8, על הנייר המספרים נראים מאוד מאוד טובים. בפועל הדברים נראים אחרת. מה זאת אומרת? בואו ניקח רגע דייר רגיל של Section 8. אנחנו מבינים שיש לו בעיות כלכליות. אנחנו מבינים שככל הנראה הוא פחות מעריך דברים בנכס, זאת אומרת הוא פחות ישמור על הנכס. זה אנשים שהם קצת יותר בעייתיים, בין אם זה אנשים שישנו בתוך הנכס, בין אם זה אנשים שיהרסו את הנכס וכו'. באותה מידה, גם הילדים של האנשים האלו בדרך כלל, כן מה לעשות, ככה זה עובד. עכשיו, מה שהדבר הזה מייצר, זה בעצם מייצר לנו טיפול קצת יותר גדול בנכס, ואני אומר את זה ככלל, יש המון דיירים מדהימים, ולי יש דיירי Section 8 שהם דיירים באמת מדהימים. אבל זה מייצר לנו בעצם התייקרות של כל מה שקשור לטיפול בנכס, ולעשות כל מיני דברים כאלה ואחרים, ותיקונים ועניינים ושיפוצים. אפשר להגיד, מעלה את הבלאי של כל מה שיש לנו בנכס שלנו. לכן, תשימו לב, אחד, קודם כל, שעל הנייר זה נראה מאוד מאוד טוב, בפועל אנחנו צריכים פשוט לקחת בחשבון
שהאוכלוסייה שאנחנו מתעסקים איתה היא לא האוכלוסייה האידיאלית כסוחרים. ולכן, אם המדינה משלמת את הכל וזה משמעותי יותר גבוה, זה מדהים. אם לא, שימו את זה באקסל, קחו לכם כל מיני באפרים כאלו שבעצם יעזרו לכם להבין האם העסקה הזו כדאית או לא כדאית, ואז רק תחליטו שאתם מכניסים דייר סקשן 8 אחרי שאתם מכירים את כל המשמעויות שיש בדבר הזה. אם אנחנו מסתכלים על יציבות, זה דבר מאוד מאוד יציב. מה זה אומר? המדינה משלמת לנו את רוב הכסף בדרך כלל, ועדיין צריך להשלים איזשהו סכום די זהיר, שבדרך כלל אין לו שום בעיה לשלם ולהעביר את הסכום הזה באופן חודשי. זאת אומרת, מאוד מאוד יציב. יש המון בירוקרטיות בסקשן 8. מה זאת אומרת? הנכס שלכם, כאשר דייר עם ואוצ'ר שהוא מקבל מהמדינה של סקשן 8 מגיע לנכס ורוצה להיכנס אליו, המדינה, זאת אומרת מדור סקשן 8, מה שהם עושים, הם בעצם מביאים בן אדם שהוא נקרא אינספקטור, אבל אינספקטור שלהם. מה זה אומר? זה בן אדם שמסתכל על הנכס ובודק את כל הליקויים בנכס. הוא בודק את הכל מבחינה בטיחותית, הוא בודק את הכל מבחינת איך הנכס נראה, איך הוא בנוי, האם הוא ראוי למגורים, והאינספקשן הזה בדרך כלל קצת מחמיר מהרגיל. מה שאומר שאם הכנסתם דייר סקשן 8, יכול להיות שיהיה לכם עוד כמה מאות או אלפי דולרים שתצטרכו לשפץ בנכס לפני שהוא נכנס. אחרי שהוא נכנס, בעצם הכל טוב, אתם ממשיכים כרגיל והוא משלם, ובמידה ואתם רוצים עכשיו להחליף סוחר או לחדש חוזה, אז יהיה אינספקשן מחודש מן הסתם, אבל הבית שלכם כבר אמור לעמוד בהנחיות והכל אמור להיות בסדר. אז סקשן 8 זו תוכנית סיוע שהיא מאוד מאוד טובה, אני עבדתי ועובד איתה הרבה. צריך לדעת איפה אתם עובדים איתה, צריך לדעת מה הזכויות ומה אתם יכולים לקבל בלי דיירי סקשן 8, כי הדברים משתנים, יש אופציות טובות יותר, יש אופציות... כי הדברים משתנים. אתם פשוט צריכים לדעת, לקחת את הדברים בחשבון, להבין אם סקשן 8 בכלל משתלם באזור שלכם, והאם כדאי לכם לקחת את הסיכון של דייר שהוא קצת בעייתי מבחינה כלכלית, ומן הסתם שגם מבחינת הטיפול שלו והאכפתיות שלו לנכס שלכם. אז עד כאן, אני חושב שזה היה 5-6 דקות על סקשן 8, מקווה שנתתי לכם כמה שיותר בולטים על סקשן 8, אם יש לכם עוד שאלות מוזמנים לדבר איתי, שיהיה אחלה של יום לכולם.